הכנו ברכה קצרה לחג. השיר נקרא סיף, מילים יוד סרביה ולחן. אסוף את המעשים, את המילים והאותות, כמו יבול ברכה כבד מסט. אסוף את הפריחה, אשר גמלה לזיכרונות של קיץ שחלף בטרם עת. אסוף את כל מראות פניה היפים, כמו את הפרי ואת הבר. האדמה יפורה מתחת לשטפים, ואין לה עוד לתת לך דבר. היי, ואין יותר גבעול חולם על שיבולו, ואין יותר נדרי ועשרי, רק הבטחת הרוח כי הגשם ביתו, עוד יכונן את הדרה בתום תשרי. הבנת משהו? גרעין רוג'ו מאחל חג הסיף שמח. חג שמח.